אני שמחה לארח את רונית פטל בשרשרת אזור הגאונות בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555. ברוכה הבאה רונית. תודה. רונית עוסקת באסטרטגיה ואימון מכירות, היא עובדת עם מנהלים וצוותי מכירות בארגונים לאורך כל שלבי המכירה, עוסקת בבניית מודלים, שגרות ניהול ועד בעצם מכירות בשטח. היא גם מרצה מוכשרת, מעבירה סדנאות בנושא מכירות, משא ומתן ומכירה דרך וואטסאפ. ייתכן שכבר ניחשתם לאור הפתיח הזה שמדובר פה בעולם שלם שקשור בהשפעה. רונית היא מומחית בתחום הזה, אז החרוז הזה בשרשרת או הפרק הזה יעסוק בסודות ההשפעה והמכירות. נגלה לכם בסוד שאני תמיד מתייעצת עם רונית, והעצות שלה הן ב100% מהמקרים מדויקות. שלום לך. כיף לשמוע. כיף לשמוע. תגיד- תודה, ענת. תגידי, מה אנשים לא מבינים על תחום המכירות לאור כל השנים שלך בתחום? וואו, אז היום אני חושבת שבעיקר אנשים לא מבינים שאין באמת איזשהו טייפקאסט של איש מכירות. אין? אנחנו כל כך מופתעים כל הזמן לראות שדווקא אנשים שלא מדברים הרבה ולא מוחצנים ולא מביאים ככה את הוורבליות, אלא מאוד מקשיבים, מדויקים, הרבה פעמים אפילו שקטים, הם האנשי מכירות הטובים ביותר. והמקום הזה שאתה חושב, אתה אומר, אני מזהה איש מכירות, הוא כבר לא עובד לנו היום. בגלל שכל עולם המכירות השתנה כל כך, אז גם אנשי המכירות, גם בכלל, כל מי שעוסק בתחום מאוד שינה את תהליכי המכירה. אנחנו נגיע לזה בהמשך הפרק, אבל תגידי, איך בכלל התגלגלת לתחום הזה? זה היה כל כך מזמן, ענת. אבל את אז אני בטח אספר זוכרת, כי לך זה אזור גאונות אצלך, זה מאוד בולט בך, שאת מאוד חיה את זה, מצד שני את מביאה הסתכלות לגמרי אחרת, וזאת הסיבה שבחרתי בך כאורחת שלי. אז האמת שאני אחרי הצבא, טסתי לניו יורק, טיול שהיה אמור להיות חודש, ונשארתי שם שנה. וכשחזרתי, חזרתי בלי שקל. והבנתי שאני צריכה לעשות כסף הרבה ומהר, ומהר להרים את עצמי כדי להתחיל ללמוד ולהתחיל להיכנס לעניינים. ואיפה עושים כסף מהר והרבה? זה בעולם המכירות בעיקר. נכנסתי איפה אז לחברה. התחלת באיזה תחום? התחלתי כאשת מכירות, מהר מאוד הפכתי להיות מנהלת מכירות בעולמות ההשקעות. שם גם הכרתי את בעלי, את גיא. עסקה טובה, עסקה מעולה. עסקה מעולה. וכשהבנתי שבגיל 22-23 אני עושה הרבה מאוד כסף יחסית לאנשים בגילי וסביבי, אחר כך מאוד קשה להיכנס לאיזושהי עבודה, לעבוד על משכורת שהיא קבועה, כי אתה מבין את הפוטנציאל שאתה יכול להגיע אליו. אז שם באמת המשכתי בכיוון הזה, והמשכתי לחפש אחר כך ניהול מכירות, והשאר היסטוריה מה שנקרא. תגידי, לאור היכרותך עם עצמך, בעצם את מכירה את עצמך כל כך הרבה שנים, אבל את מכירה את עצמך באפיק מסוים, זאת אומרת, הרבה אנשים, אחת ל10 שנים, 12 שנה, משנים, ואת התקדמת, אבל באותו תחום שהתחלת בו, אז מה את מזהה בך שמאפשר לך להיות באזור הגאונות שלך, דווקא בתחום ההשפעה והמכירות? מכירה אותי, ואני לא יכולה להשתעמם. כן, וזה די זה סותר נכון. את זה שאני באותו תחום כל כך הרבה שנים. מה אני מזהה בי? אני חושבת שאני יודעת להקשיב אה, לדברים שהם מעבר למה שנאמר, לשכבה מתחת למילים. אני יכולה לשבת בשיחה עם אנשים, והם יכולים לספר לי מה הם צריכים, ומה הם אוהבים, ומה הם חושבים שצריך, ואני יודעת לפעמים לזהות דרך הדינמיקה והאגו, והאופן שבו הם מדברים, דווקא את הדברים הלא מדוברים. ובסוף לצייר להם את התמונה השלמה, שהם אומרים, אוקיי, זה בדיוק זה. מה שאת מדברת עליו נקרא בשיווק אינטנט, וזה הכוונות, וזה בעצם אחד הדברים שמשווקים הכי מנסים להבין מהן הכוונות האמיתיות של הלקוח, ואיך אנחנו חודרים לשכבה הלא מילולית, ומשם מזיזים בדיוק. אותו. ומייצרים בהירות. כי כשאת יודעת לייצר את הבהירות הזאת, ולהראות לו את כל מה שהוא לא ידע, לתת לו שם, הוא הבין מה הוא חווה, אבל הוא לא הבין בעצם מה צריך לעשות עם כל הדבר הזה, פתאום את מסדרת את זה וממסגרת לו את זה בצורה מאוד בהירה, אני חושבת שזה המקום שאני מאוד חותרת אליו כל הזמן.
גידי, דיברת על זה שאנשי המכירות הם כבר לא טייפקאסט, אבל יש איזשהו מיתוס שמתלווה לאנשי מכירות, אנחנו מדברות עליו לא מעט. נכון. מהו כי, המיתוס? כי ככה נהגנו למכור וככה נהגנו לקנות לפני הרבה מאוד שנים. ועדיין טבוע לנו בראש הטייפקאסט של איש המכירות, האגרסיבי, המניפולטיבי, החלקלק, זה שיכול למכור כל דבר לכל אחד. וזה כבר לא כך. יש זה כבר תעשיות הרבה זמן שממש לא כך. סולדות מהחלקלקות הזאת. זאת אומרת, למשל בתחום נכון, התוכנה, בן אדם כזה שהוא אגרסיבי ומושך וזה, אנשים באמת יעדיפו את הדמות שדיברת עליו לפני כן, של הבן אדם נכון. היותר שקט, לומד, מבין, מייעץ, מתחבר לפני לסוד. יותר מעשור נפתח כל עולם הדיגיטל, והרגלי הצריכה שלנו מאוד השתנו. היום בלחיצת כפתור